איזה יופי! אסוף חפצים אדומים. לא, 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 לא. כן, כזאת איתמי. אדום, אדום, בכל מקום. כל חפץ אדום, אמצע היום. אדום, אדום, בכל מקום. מה זה? מאין זה בא? טק, טק, בוא מהר, טק! טק מגיע, הוא מיד מרגיע. כלב שמירה יציל אותך מצרה. מה הבעיה? תראה, כאן! וואו, מה זה האדום הזה? מאין זה בא? זה פשוט היה כאן. אולי זה כדור של מישהו? או אולי כוכב לכת. כוכב? כוכב מאדים או אדום? הצבע מתאים, אבל כוכב מאדים קצת גדול יותר לדעתי, לא? לא משנה. זה יתאים מאוד לאוסף החפצים האדומים שלי. אולי... אולי? יצא לך לראות במקרה את האוסף האדום שלי? אני אראה לך. הנה, יש לי סל אדום ומכונית אדומה, ומאחוריך יש לי שלט עשור אדום. וואו. עליך להודות שהחפץ האדום הזה יתאים מאוד לאוסף האדום שלי. לא בטוח. למה לא? כי לדעתי הוא מתאים יותר לאוסף החפצים האדומים שלי. יתאים למה? גם לך יש אוסף חפצים אדומים? בטח, כמו לכולם. באמת? אז איפהו? אז איפהו? כן, איפהו. איפהו, טק. איפהו, אני אראה לך. חכי כאן, לא לזוז. אני כבר חוזר עם אוסף החפצים האדומים שלי. בוא נראה. יש לי 1, 2, 3 חפצים אדומים באוסף, ועכשיו, עם החפץ האדום הגדול הזה, יש לי 4. 3 ועוד 1 = 4. אילו עוד מספרים נותנים יחד 4? שחקו במספרים, תראו מה הם אומרים. כן, כן, מה הם אומרים? טק? מי זה היה? אמא? שלום? אמרת שאחת ועוד 3 = 4? כך אמרתי. 1 ועוד 3 = 4. 3 ועוד 1. 1 ועוד 3. המקומות התחלפו, התוצאה נשארה. בשני המקרים התוצאה היא 4. להחליף מקומות, 3 ועוד 1 = 4. ואם מחליף מקומות, 1 ועוד 3 = 4. בדיוק! ראיתם? החפץ האדום מדבר! ואני מדברת עם החפץ האדום! זה נהדר! אלו, אלו, אלו! היי, בעדינות, לפני שהיה מבולבלת! או, אני מסתערת! הכלב טק חזר! או, אני מסתערת, חפץ אדום שלי! הכל בסדר? אולי קצת מים? או אולי שוקולד? תמי, תמי! מה? את מנהלת שיחה נחמדה עם האוסף האדום החדש שלך? כן, בדיוק כפי שאתה רואה. החפץ הזה דיבר אליי. או, תמי, תמי, יש לך דמיון מפותח מאוד. תודה, טק, אבל החפץ באמת דיבר אליי. ממש דיבר. או, תמי, הנה, תראי את האוסף האדום שלי. או. יש כאן 4 תותים טעימים ומאוד מאוד אדומים. או! 1, 2, 3, 4. ואם אוסיף את הכוכב, יהיה לי עוד חפץ. 4 ועוד 1 = 5. 4 ועוד 1. 1 ועוד 4. הסכום הוא 5, לא צריך לנחש. גם אם המקום יתחלף, הסכום נשאר 5. תמי, איך זה קרה? לא שמעתי תשואות! הכל בוקע מתוך הכוכב! זה החוצה! בשמחה זה, אבל אין כאן דלת. אתם רואים דלת? בתוך שנייה יהיה בחוץ, אם תמצאו דלת. אבל זה לא כוכב, זאת ביצה. ביצה בלי יציאה. וואו, זה החפץ האדום הכי מדליק בעולם! תודה, אלה דיבורים!
אולי אפתח אוסף של חפצים אדומים ומדברים? או באמת? כן! יש לי רעיון טוב יותר. מה? אני אפתח אוסף של חפצים אדומים ומדברים. לא נראה לי. היי, תפסיקו לדחות. רעיון גרוע. ממש. היי, זה עדינות. ממש גרוע. אולי.